מורדו. אבירן בא אלינו מחברת וויקס. אפילו האתר של הכנס הזה של אילתם, אפילו הוא בוויקס. לאבירן יש מעל 20 שנות ניסיון בתעשייה של התוכנה, עשה הרבה דברים. בין השאר הוא תכנן את ה-Proof of Concept של הארכיון הלאומי הדיגיטלי של ארצות הברית, שזה משהו בגודל מטורף. היום הוא עומד בראש האנג'ינירינג בוויקס. אז אבירן, בבקשה, עומד בראש האנג'ינירינג בוויקס, ארגון שהולך וגדל, כמה שהשטח בנמל תל אביב מרשה להם. בבקשה. טוב, שלום לכולם. אז תודה על ההקדמה היפה. אז לי קוראים אבירן ואני באמת עובד בוויקס. מה אני אדבר עליו היום זה למעשה הדרך שבה וויקס בנתה מערכת עם מיקרו סרוויסס, ולמעשה מה זה אומר לבנות מערכות בסקייל מאוד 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 גבוה. סיפור שלנו, חלק מהדברים יהיו רלוונטיים לכם, חלק לא, תיקחו את מה שמרגיש טוב לכם ומה שאתם חושבים שנכון לכם. אז הסיפור הוא למעשה, וויקס היא חברה שבונה אתרי אינטרנט. זו פלטפורמה שמגיעים לאדיטור, WYSIWYG, עושים דרג אנד דרופ ובונים אתרי אינטרנט, אנחנו עושים הוסטינג להכל, פתרון כללי. קצת על מספרים ועל הסקייל שבו אנחנו עובדים. אז יש לנו מעל 75 מיליון בוני אתרים, זה לא ויזיטור, זה הבוני אתרים. יש לנו מעל 2 פטאבייט של קבצים, אנחנו עושים הוסטינג לכל הדברים האלה, אנחנו רצים ב3 דאטה סנטרס עם 3 הקלאודס, מטפלים בערך ב2 מיליארד בקשות HTTP ביום, ואנחנו מעל 1,000 איש. עכשיו, איך בונים ארכיטקטורה שבאמת תומכת בסקיילים כאלה גדולים, זה לא מתחיל בבת אחת להיות כזה, וויקס לא התחילה ככה, וויקס התחילה למעשה ממונוליט. אז כשהיינו חברת סטארט-אפ קטנה, למעשה הארכיטקטורה שלנו הייתה שרת טומקאט אחד שעשה הכל, דאטאבייס אחד שהיה בו את הכל, ועוד שרת קטן שהגיש את הקבצים הסטטיים. עכשיו... רוצה לשים, ישמעו אותך יותר טוב? תוכל לזוז זה טוב? כן, זה ככה. אחד. עוד לא? כן, שומעים. אתה רוצה לעצור, תעשה כפתור למעלה. סבבה. יפה, עכשיו אני גם יכול לזוז. אז הארכיטקטורה הזאת היא למעשה ארכיטקטורה שתומכת התקדמות מהירה, פיצ'רים מאוד מאוד מהירים, כל עוד המוצר הוא קטן. אבל ברגע שהחברה מצליחה והמוצר גדל ונהיים הרבה פיצ'רים ונכנסים הרבה דרישות, הארכיטקטורה הזאת של מונוליט היא למעשה משהו שמתחיל לעצור את ההתקדמות של החברה ושל המוצר. כי פתאום יש לנו איזה מונוליט מאוד מאוד גדול, שדיפלוימנט שלו נהיה מאוד מאוד ארוך, דאונטיים במקום אחד פשוט מוריד את כל המערכת. אם יש לנו נגיד בעיה בלוגין, פתאום האתרים אי אפשר לראות אותם, כי הכל למעשה בתוך מונוליט אחד. זה דבר שמאוד מאוד יקשה על ההתקדמות, ובמיוחד סטארט-אפ שמתחיל עכשיו להצליח וצריך להתקדם ולהתחרות בקצב האינטרנט, זה דבר שמאוד מאוד מאוד מקשה. אז כשהגענו באמת לנקודה הזאת שאמרנו, אוקיי, המונוליט הזה, שלקח אותנו שזה היה ההחלטה הנכונה להתחיל במונוליט, כי באמת זה היה התקדמות מאוד מאוד מהירה, וחשבנו רק על פיצ'רים, הגיע הזמן להתחיל לשבור את המערכת. אבל בשביל לשבור את המערכת צריך להבין איך.
זה לא סתם לקחת ולהתחיל לפרק מן החלקים איך שאנחנו רוצים. אז בשביל להבין איך לשבור את המערכת, היינו צריכים בכלל להבין מה אנחנו בכלל רוצים, איך המערכת שלנו בנויה. אז הסתכלנו על שני דברים, אוקיי? איזה קונצרנים עסקיים או אפליקטיביים יש לנו, ואיזה SLA אנחנו דורשים מתוך החלקים השונים של המערכת. אז אם נסתכל על מערכת כמו Wix, למעשה יש לנו 3 חלקים. החלק ראשון, נסתכל על המשתמשים שלנו, מה הם באים אלינו? הם באים ליצור אתר. על מה חשוב לנו כשמשתמשים יוצאים אתר? אז יש לנו קונצרנים של Data Validation, אנחנו צריכים לבדוק להבטחת מידע, שאנשים לא יוכלו לערוך אחד לשני את האתר, Consistency של דאטה, וכמובן לטפל בהמון המון המון אתרים, כי אנחנו שומרים, כל האתרים נשמרים אצלנו, אז יש הרבה מאוד דאטה. החלק השני, זה מי שסיים לבנות את האתר, עכשיו באים אליו מבקרים, רוצים לצפות באתר הזה. אז פה יש לנו קונצרנים אחרים למעשה שאנחנו צריכים לטפל בהם. אנחנו רוצים לתמוך ב-High Availability, האתרים תמיד צריכים להיות באוויר, הם צריכים להיות מאוד מאוד מהירים, הרבה טראפיק, הרבה יותר מהאדיטור, אם יש לנו 75 מיליון בוני אתרים, עכשיו כל המבקרים שלהם רוצים לראות את האתרים, זה המון אנשים, זה בערך פי 10, פי 100, פי 1,000 יותר אנשים מאשר הלקוחות שלנו הישירים. ובעיה מאוד גדולה שיש לנו, במקרה שלנו, זה long tail. מה זה אומר? Wix היא פלטפורמה לאתרים קטנים, שאין להם הרבה תעבורה. תמיד שחושבים על, רגע, יש לי בעיית ביצועים, ואיך אני אפתור את בעיית הביצועים, שאני אהיה מאוד מאוד מהר, הדבר הראשון שעולה לנו בראש זה בוא נשים קאש. אבל כשיש long tail, שיש המון אתרים, זה לא עונה, נכון? כשיש המון אתרים קטנים, הקאש הוא מאוד לא יעיל. כי יש כמה עשרות או כמה מאות page views ביום, אז לא באמת יכול להחזיק קאש, וזה הציב בפנינו איזשהו אתגר. אנחנו נדבר על זה תכף גם, כן? החלק השלישי במערכת שלנו זה למעשה להגיש מדיה. כל אתר למעשה זה חתיכת HTML בסופו של דבר, אבל כל אתר גם מורכב מכל HTML כזה, עכשיו יש המון קבצים, יש תמונות ו-CSS ו-JavaScript, אז יש עוד איזה 100 רכיבים אחרים על כל דף שאנחנו רואים באתר, ופה גם כן יש לנו בדיוק את אותם קונצרנים, אבל אפילו עוד יותר מועצמים, של availability מאוד גדולה, המון המון קבצים סטטיים, זה 2 פטאבייט של קבצים שהראיתי לכם מקודם, גם כן יש את ה-long tail, אבל במקרה הזה זה משהו שמאוד עוזר, פה הדאטה הוא immutability, תמונה לא משתנה, בעוד אתר משתנה, HTML שלו כן משתנה, פה ברגע שמעלים קובץ סטטי מדיה, הוא לא משתנה. אז לקחנו את הקונצרנים האלה, ולמעשה חילקנו את Wix לכמה סגמנטים, ל3 סגמנטים, שכבת הנטוורקינג שנדבר עליה אחר כך, יש לנו את מה שאנחנו קוראים לו ה-Editor segment, שפה אנחנו אומרים כל מה שעורך מידע, יש לנו את המדיה סגמנט, זה למעשה כל מה שקשור לקבצים סטטיים, אנחנו קוראים לו לפעמים סטטיק סגמנט, והפאבליק סגמנט זה כל מה שקשור ל-views, ל-read only, למשהו שהוא יותר read only data. אז התחלנו לבנות את המערכת, פירקנו אותה להרבה מיקרו-סרוויסים, קצת לקפוץ לסוף, Wix היום נראית בערך ככה, אוקיי, ל-Wix יש היום מעל 150 מיקרו-סרוויסים בפרודקשן, שבממוצע אנחנו מוסיפים עוד אחד בשבוע, והקונספט הזה שלקחנו כל מה שעורך דאטה, כל מה שאדיטור נכנס לאדיטור סגמנט, כל מה שוויור נכנס לפאבליק סגמנט, המדיה הוא פחות רלוונטי. וברגע שעשינו את החלוקה הזאת, שזה למעשה חלוקה לפי SLA, אז אנחנו נותנים למעשה גבולות מאוד מאוד ברורים למפתחים של איפה הסרוויס שלך צריך להיות. מפתח שבא לפתח סרוויס חדש, דבר ראשון שאנחנו שואלים אותו זה באיזה משני הסגמנטים הסרוויס הזה צריך להיות, וזה למעשה גם קובע את ה-SLA של אותו סרוויס. אם מפתח אומר, רגע, נורא חשוב לי ה-Data Validation, Consistency וזה, אבל גם מאוד מאוד חשוב לי ביצועים, יש פה איזה סמל שאומר, יכול להיות שאתה צריך לפרק את זה לשני סרוויסים, לשני מיקרו-סרוויסים, אחד שיושב באדיטור, אחד שיושב בפאבליק. תכף אנחנו נדבר על זה.
כשבאים לארכיטקטורה כזאת, כמובן כבר דיברו על זה מקודם, כל הבחירות למעשה אין בחירה טובה, והכל יש לו טרייד-אופים. ובשביל להקל גם על המחשבה וגם על המפתחים למעשה איך לבחור את הטרייד-אופים, שמנו איזשהו גיידליין למפתחים של איך תתחילו לבנות מיקרו-סרוויס, אוקיי? למעשה אמרנו להם שלכל מיקרו-סרוויס יש לו דאטאבייס משלו. אין שני מיקרו-סרוויסים שמשתפים דאטאבייס, שמשתפים connection string. כמובן, הטרייד-אופים פה הם, אני מרוויח פה קלות של סקלביליות, זאת אומרת, עכשיו אם אני הולך לשנות, אם יש לי רק סרוויס אחד שניגש לדאטה, ועכשיו אני צריך לעשות שינוי לסכמה, כל מה שאני משפיע עליו זה על מיקרו-סרוויס אחד. אם עכשיו היה לי 5 או 10 או 3 מיקרו-סרוויסים או סרוויסים שניגשים לאותו דאטאבייס ומכירים את הסכמה, עכשיו אם הייתי רוצה לשנות את הסכמה, הייתי עכשיו צריך לבדוק ולדאוג לדיפנדנסיס של 3, 4, 10 סרוויסים שונים, ותחשבו איזה דיפלוימנט ואיך עכשיו אני צריך לעשות להם רול-אוט, שזה מאוד מאוד מסבך את התהליך. ברגע שיש לי אחד, אני צריך לדאוג רק לאחד. אם סרוויס צריך דאטה מאותו דאטאבייס, עם סרוויס אחר, דיבור ב-API. API לא משתנה, API הוא קבוע. הדבר השני שאמרנו זה, כמו שאמרתי, רק סרוויס אחד ניגש לדאטאבייס, לטבלאות של הדאטאבייס. שוב, אני מקבל לפה איזשהו דיקפלינג של הארכיטקטורה שלי, על חשבון סיבוכיות. עכשיו אם אני צריך לקרוא משני דאטאבייסים, אני צריך עכשיו ללכת לשני מיקרו-סרוויסים, לבוא ולאחד את הדאטה בסרוויס הקורא, או לשים עוד סרוויס לפני שיעשה לי את האגריגציות. שוב, אנחנו מדברים על טרייד-אופים. יש מקומות שאנחנו אומרים, הרי בסופו של דבר, אם אני צריך לקרוא מסרוויס אחד לסרוויס אחר, יש לי פה latency של נטוורק. יש מקומות שזה לא נכון, שאני לא מוכן לשלם פה את המחיר. עכשיו, latency של נטוורק, מקומות שמאוד מאוד מאוד חשוב לי, אז אנחנו אומרים, אם מאוד מאוד חשוב הביצועים, יכולים להיות סרוויסים נוספים, עדיף לשמור אותם כמה שפחות כאלה, שכן ניגשים לדאטאבייס, אבל ב-read only. הכתיבה תמיד נעשה דרך סרוויס אחד, שהוא ה-owner של הדאטה, שזה גם עניין של ownership של סרוויס. מייקרו-סרוויס תמיד מגיע עם DevOps, ויש להם owner מאוד מאוד ברור. מי שכותב הוא זה שה-owner של הדאטה. כל השאר, אם אני צריך במקרים מאוד מאוד קיצוניים כן לגשת ישירות לדאטאבייס, אני יכול, כמובן זה נעשה על ידי שיחה, וצריך להבין באמת האם אין דרך אחרת. וכמובן שכל הסרוויסים stateless, נורא קל לעשות להם סקייל, אני פשוט מוסיף עוד ועוד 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 סרוויסים אחרים. דבר נוסף שזה לא קשור למיקרו-סרוויסים, אבל זה מאוד מאוד קשור אם אתם רוצים באמת לעבוד בסקיילים מאוד מאוד גדולים, זה בלי Database Transactions. עכשיו, הדבר הכי גרוע לדאטאבייס, לביצועים של דאטאבייס, זה טרנזקציות. כי ברגע שאנחנו אומרים לדאטאבייס, תתחיל לי טרנזקציה, הדאטאבייס נחנק, הוא מתחיל לעבוד מאוד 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 קשה, ונורא קשה להוציא ממנו ביצועים טובים. אז מה שאנחנו אומרים, אם פשוט תורידו את הטרנזקציות מהדאטאבייס, תעבירו אותם לרמה האפליקטיבית, ותכף גם נדבר על איך אנחנו עושים את זה, הביצועים שאפשר להוציא מהדאטאבייס הם מאוד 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 טובים. וזה מחזיר אותנו לשאלה של, אוקיי, יש לנו long tail, ואיך אנחנו באמת יכולים לעבוד בלי קאשים. כשיש לנו משהו שבוויקס אנחנו רואים בקטע של ארכיטקטורה, קאש הוא לא חלק מהארכיטקטורה. תמיד שמישהו בא לעשות איזה ארכיטקטור ריוויו, באים, מציגים את זה על הלוח, אני רואה קאש, תחזור אליי בלי קאש. קאש הוא לא חלק מהארכיטקטורה, קאש בא לתקן, לפתור בעיות ביצועים, אחרי שכל מה שעשית בשביל לגרום לאפליקציה לעבוד הרבה הרבה יותר מהר, עדיין לא עוזר. אז שמים קאש, רק בשביל לפתור, כי אתם גם לא יודעים מראש איפה הבעיות ביצועים שלכם יהיו. כשעושים תכנון מלכתחילה ואומרים, טוב, פה יהיה קאש כי פה יש לי בעיות ביצועים, אז אולי הארכיטקטורה שלך לא טובה. תפתור את בעיית הביצועים,
ורק אם לא הצלחתם, רק אז תשימו קאש. אז בואו נדבר שנייה על האדיטור סגמנט. אנחנו נעבור על כל הסגמנטים ונראה את כל מיני דברים שאנחנו עושים. אז האדיטור סגמנט הוא דאטה אימיוטבילי, הוא ג'ייסונים. ברגע שאנחנו הולכים לארכיטקטורה של immutable data, אנחנו מקבלים בחינם revisions. וברגע שאנחנו עושים גם immutable data, נורא קל לנו לעבוד במולטי דאטה סנטרס. אין לנו בעיה של התנגשויות של רשומות ברפליקציות של דאטאבייס. עכשיו, עוד דבר, כשעובדים בסקיילים מאוד מאוד גדולים ויש המון דאטה, הוא כנראה לא נכנס בטבלה אחת, או לא נכנס בדאטאבייס אחד. אז יש הרבה אסטרטגיות, היום יש NoSQL'ים, אנחנו מאוד, אני לא אגיד לא אוהבים, אבל אנחנו תמיד נעדיף לעבוד עם MySQL, עם דאטאבייס רלציוני שהוא fully consistent, מאשר עם NoSQL. וזה למה? א', בתעשייה, דאטאבייסים רלציוניים קיימים עשרות שנים, כולם יודעים איך לעבוד איתם, למפתחים נורא קל להבין את זה, הדאטה הוא קונסיסטנט, כתבתי, זה נשמע, אני יכול לקרוא את זה מיידית. ברגע שעוברים לעולם של ה-NoSQL'ים, יש כמה דברים שצריך לשים לב אליהם. בדרך כלל זה eventual consistency, צריך להתמודד עם זה ברמת הארכיטקטורה. ברגע שיש בעיות בפרודקשן, עד כמה מהר אתם יכולים לעשות recover מבעיות. על דאטאבייסים רלציוניים, אנחנו עובדים מאוד חזק עם MySQL'ים, הידע קיים בתעשייה. ברגע שמונגו מחליט להפסיק לעבוד, או קסנדרה מחליט להפסיק לעבוד, כמה זמן לוקח לכם? אם אתם יודעים את הדברים האלה מאוד מאוד טוב, תעשו את זה, אבל כשאתם מסתכלים על מערכות פרודקשן שהן, שהן צריכות להיות באבילביליות מאוד מאוד גבוהה, הזמן לעשות ריקאברי הוא מאוד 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 חשוב. אז אנחנו עובדים מאוד חזק עם MySQL, כי אנחנו יודעים לעשות ריקאברי ל-MySQL מאוד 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 מהר. הדבר הבא שאנחנו עושים, זה אנחנו מסתכלים מה החלק הקריטי באפליקציה, ואנחנו מגינים עליו מפני corruption. אז איך אתם מגינים על הדאטה? אתם מגינים עליו מדאטאבייס outage, פשוט עושים רפליקציה ואפשר לעבור לדאטאבייס אחר. ודאטה פויזנינג לא באמת חייב, ודאטה קורקשן לא באמת חייב שיהיה איזה האקר שיבוא וירוס לכם את הדאטה, ברוב המקרים זה פשוט באג, שפשוט רושם דאטה לא נכון, וברגע שאתם עובדים במוד של immutable data, אתם לא מאבדים שום מידע. ברגע שאנחנו אומרים בוויקס, שלא יהיה לכם משפטי update בקוד. update מוחק דאטה. ברגע שעשיתי update ועשיתי את זה בצורה שגויה, אני לא יודע לחזור לשם אחורה. אם יש לי דאטה שהוא אימיוטבילי, במקרה הכי גרוע, אני יכול לחזור לגרסה אחת אחורה של אותה רשומה, אם לא הצלחתי לתקן את הדאטה. אני יכול להריץ סקריפטים ולנסות לתקן, אבל במקרה הכי גרוע שלא הצלחתי לתקן, תמיד יכול לחזור גרסה אחת אחורה. וכמובן, רפליקציות קרוס דאטה סנטר. אז בואו נראה איך אנחנו שומרים דאטה. נראה קצת מהר, כי אין לי יותר מדי זמן. אז וויקס עובדת בצורה שמגיע בקשה לבראוזר, עורכים את האתר, נשמר הדף, בבראוזר, הקוד שרץ בבראוזר, JavaScript, שולח למעשה את כל הדפים שהשתנו לשרת, לאדיטור סרבר, מה שהוא עושה, הוא שומר את זה לדאטאבייס, כמובן זה הולך ומתרפלק, מחזירים תשובה, הכל בסדר לבראוזר, והיוזרים ממשיכים לעבוד. אבל האתר שלנו, למעשה ה-HTML, הוא נמצא בקריטיקל פאת', בחלק המאוד מאוד קריטי של וויקס. אז אנחנו באים ועושים עוד פעולות בשביל לשמור על הדאטה הזה ולהגן עליו. בעוד שהיוזרים ממשיכים לעבוד, אנחנו ברקע לוקחים את הדאטה, הופכים אותו לקובץ, ומעלים אותו לקלאוד. אנחנו מעלים אותו לתוך המדיה סרוויסס, שזה מערכת לשמירה של קבצים סטטיים. וזה נשמר, זה עובד כרגע בגוגל, נשמר ב-GCS, הוא בעצמו מרפלק את זה לעוד 2 מקומות אחרות, פעם אחת עוד לאמזון, ועוד אחד לתוך הדאטה סנטרים שלנו, שאת זה אנחנו רוצים להעיף.
וברגע שהוא סיים להעתיק את אותם דפים לעוד שני מקומות שונים, הוא מחזיר לנו בחזרה ההודעה, הדאטה או העתק. מה אומר הדאטה או העתק? ברגע שאני יודע שקיבלתי את הפינג הזה בחזרה, הדאטה או העתק, אני יודע שיש לי את הדאטה הזה בלפחות שתי מקומות פיזיים שונים. מה זה מאפשר לי? זה מאפשר לי עכשיו לעשות כל מיני פעולות ניקוי על הדאטאבייסים. לתחזק דאטאבייסים זה דבר שהוא מאוד מאוד יקר מבחינת תחזוקתית. אם אני יכול לשמור על דאטאבייסים יחסית קטנים, גם ביצועים שלהם עולים, גם עולה לי פחות לתחזק אותם. דאטה שהוא למעשה, כיוון שהוא revision, זה דאטה שכנראה אף אחד לא ייגש אליו יותר. אני עדיין רוצה לשמור אותו, אבל הוא דאטה שהוא ישן, כי כל הזמן אני בונה עוד ועוד ועוד רשומות. אני יכול לנקות את הרשומות הישנות, את הרוויז'נים הישנים, מתוך הדאטאבייס, כי אני יודע בוודאות שיש לי אותו בעוד שתי מקומות שונים. אז הסיכוי שמשהו ילך לאיבוד הוא קטן. ואם שומרים משהו בגוגל, אז גוגל בעצמו שומר את זה, זה בעוד איזה 7 עותקים בתוך ביג טייבל או משהו. כמה שאנחנו עובדים בעולם האינטרנט וכל הדבר הזה יכול להישבר, כי לא תמיד יש גישה החוצה מתוך הדאטה סנטרס, אז יש גם תהליכים של self-healing שמתקנים את הדאטה, שמנסים שוב, כמובן retry, ואם כל זה לא יצליח בפעם הבאה שיוזר יעשה save, כל מה שלא עלה בסוף כן יעלה, וכשנקבל את הנוטיפיקציה נוכל למחוק אותו מתוך הדאטאבייסים. בלי טרנזקציות בדאטאבייס, אז איך עושים, איך נמנעים מטרנזקציות בדאטאבייס? תחשבו על פאטרן של master detail או parent child, זה נורא נורא פשוט. מה שאנחנו עושים, יש לנו נגיד אתר שהשתנו בו 3 דפים מהאתר, עכשיו אנחנו רוצים לשמור את 3 ביחד, אנחנו לא רוצים ש2 מהם יישמרו ואחד לא יישמר, כי אחרת אנחנו נגיע למצב של חוסר קונסיסטנטיות. אז הצורה שבה אנחנו עושים את זה, אנחנו שולחים כל דף בקריאה, הסרבר שומר כל דף, הוא רק שומר את הדפים, בסוף הוא מודיע בחזרה לקליינט, זה שיצר את הטרנזקציה הזאת של לשמור, הנה כל הדפים ששמרתי, הקליינט יודע, אוקיי, נשמרו עכשיו 3 דפים, ואז הוא שולח קריאה נוספת, ואומר, הנה רשימת כל הדפים שמורכב האתר. אנחנו קוראים לזה site header, או למעשה manifest, ורק ברגע שהקריאה הזאת נשמרה, רק אז למעשה יש לנו מצב תמונה חדש של האתר. אותו דבר עם חשבונית, תחשבו שכל line item של חשבונית, אני שולח כל שורה בנפרד, אני לא צריך באמת טרנזקציה פה, לא טרנזקציה בדאטאבייס, שומר כל שורה בנפרד, בסוף אני שולח בכותרת של החשבונית, הנה כל השורות של החשבונית, בהכנסה אחת לדאטאבייס. עד שהדבר הזה שלמעלה לא נשמר, למעשה לא נשמרה הטרנזקציה, אז אני מעביר את הטרנזקציה מהדאטאבייס למעשה לאפליקציה. מה שגורם לדאטאבייס שלי לעבוד הרבה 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 יותר מהר, ואני יכול לסחוט ממנו ביצועים מאוד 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 טובים. מערכת המדיה שלנו היא, במילה היא שומרת למעשה קבצים, היא מולטי דאטה סנטר, היא למעשה מה שמאפשרת לנו להגיש המון המון קבצים, זו מערכת שהיום ה-Wix Media Platform היא שירות שגוגל מציעים אותו בעצמם לכולם, אז מי שרוצה שירותי מדיה יכול להשתמש בזה. למעשה הולך דרך CDN, הוא לבד יודע למצוא את הקובץ, לא משנה באיזה דאטה סנטר הוא נמצא, הולך ומביא את הקובץ בחזרה ליוזר. אני קצת רץ כי אין לנו יותר מדי זמן. ה-Public Segment זה סגמנט שהוא מאוד מעניין, כי סגמנט שיש לו 2 קונצרנים. הוא צריך גם להיות מאוד מאוד מהיר וגם availability מאוד מאוד גבוהה. אז למעשה מה שהפאבליק עושה, הוא אומר, אני מנגיש לך את האתרים. תחשבו על זה על ראוטינג ודיספאצ'ינג. מגיע בקשה www.example.com, מגיע לאיזשהו פאבליק סרבר, שהוא למעשה resolving, הוא מנתח איזה URL הגיע, איזה view אני צריך לראות, האם אני צריך לראות אתר HTML, האם אני צריך לראות sitemap, robots.txt, האם בכלל מגיע אליי בוט ואני צריך להציג לו view אחר של בוטים, מעביר את זה למיקרו סרוויס שאחראי לרנדר את ה-view ומקבל תשובה. עכשיו, אנחנו שמנו לנו למטרה
שהresponse time של ה-public server, ה-first time to first byte, יהיה מאוד מאוד מהר, פחות מ-100 מילישניות. ברגע שמגיע request לדאטה סנטר שלנו, אנחנו צריכים להחזיר תשובה בפחות מ-100 שניות. אז הדרך שבה אנחנו עושים את זה, זה זוכרים את ה-site header שמרכיב את האתר. מה שאנחנו עושים ברגע שמשתמש לוחץ על publish, ופה גם כן יש הפרדה בין האדיטורס במיקרו-סרוויסים שנמצאים באדיטור לסרוויסים שנמצאים בפאבליק, זה שני סרוויסים נפרדים, הם לא חולקים דאטאבייס, למעשה ברגע שיוזר לוחץ פאבליק, אנחנו מעתיקים דאטה. מעתיקים מסגמנט אחד, מסרוויס אחד לסרוויס אחר, זה לא אותו דאטה, זה דאטה חלקי, זה דאטה שהוא optimized ל-read, הוא בפריימרי קי, אנחנו יכולים לעשות שליפה עם פריימרי קי מאוד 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 מהירה של הסייט הדר, למעשה של הדפים שמרכיבים את האתר. ופה יש לנו עניינים של מהירות, אז אנחנו רוצים לצמצם את היציאות החוצה מהפרוסס, אז בסך הכל יש לנו שתי קריאות דאטאבייס וקריאת RPC אחת, קריאת דאטאבייס אחת לעשות resolving ל-URL, קריאת RPC אחת לרנדרר שמרנדר לנו את ה-view, והוא למעשה מוציא עוד קריאת דאטאבייס אחד בשביל לקבל את רשימת הדפים. למעשה הדף שמגיע לבראוזר הוא דף שהוא לא מתרנדר, הוא לא באמת HTML. כל מה שאנחנו אחר כך שולחים לבראוזר זה הנה רשימת הדפים, הנה JavaScript שיש בו הרבה לוגיקה, ולמעשה מה שאנחנו עושים זה אנחנו נותנים את כל עבודת הרנדור, שזו עבודה מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד CPU אינטנסיב, לבראוזר. והסיבה שאנחנו יכולים לעשות את זה, כי מחשבים כאלה, היום כל לפטופ, כל טלפון, הוא מחשב מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד עוצמתי, שהם יכולים לעמוד בעומס כזה. שזה מביא אותנו למספר 4. תחשבו היום שוויקס, עוד 3 דקות אני מסיים. תחשבו היום וויקס צריכה לרנדר 75 מיליון אתרים, והמספר הזה, זה כמות השרתים שאנחנו צריכים בשביל להתמודד עם הלוד הזה. למעשה אנחנו צריכים 2, זה היה נכון לפני שנתיים, עדיין שרתי את זה, אבל היום אנחנו צריכים, בסך הכל, אני יכול להריץ את כל וויקס לרנדר 75 מיליון אתרים עם 4 לפטופים. אוקיי? בגלל הבחירות האלה, בגלל סוג הארכיטקטורה הזאת. כי אנחנו לא עושים הרבה עבודת רנדור. availability, אנחנו צריכים להיות באמת מאוד מאוד availability, אבל פה יש לנו משהו שמפריע לנו קצת, קוראים להם גמלינס, כי אנחנו עובדים באינטרנט, ובאינטרנט דברים נורא מציקים לנו, אז גם שעובדים במערכות באמת שרוצים להיות מאוד availability, צריכים להסתכל גם בעולם של מייקרו-סרוויסס וגם בעולם האינטרנט, אנחנו צריכים להשתמש בהמון פולבקים וכל מיני טריקים של לגרום למערכות לעבוד. אז אני ארוץ על זה מהר, 3 דוגמאות על כל מיני דברים שאנחנו עושים בשביל לגרום למערכות שלנו להיות availability. אם ככה מצב סטנדרטי בוויקס, מגיע request, עובר דרך ה-load balancer או דרך ה-public, מקבל את הרנדרר, מחזיר לו HTML, אז הקוד בקליינט עובד, ה-JavaScript מתחיל לרוץ, הולך מושך את הדפים שהעלינו אותם כבר למדיה, לסטטיקים, מושך את הדפים, מרנדר את הדפים, מקבל HTML בחזרה, הכל מתחיל לעבוד, ואז הקליינט שלנו עושה עוד איזה קריאה אחת, יש לנו עוד שירות שנקרא Archive, ואומר, היה page view, זה מיקרו-סרוויס שרץ בקלאוד, המיקרו-סרוויס הזה הולך ומוציא בדיוק את אותה קריאה כמו שהקליינט שלנו הוציא, לאותו דאטה סנטר, מקבל בחזרה HTML ושומר אותו אצלו בקש, תכף אנחנו נראה איך אנחנו משתמשים בזה. אז זה פלואו מאוד סטנדרטי איך אנחנו מרנדרים אתר. אבל בעולם של מיקרו-סרוויסס ובעולם של האינטרנט, תשימו לב לכל החצים האלה. מה כל החצים האלה אומרים? מה הם מסמלים? החצים האלה מסמלים נקודות כשל. כל פעם שאתם רואים חץ, אתם יודעים, פה יכול להיכשל לקריאה. משהו פה יכול להיכשל. אני יוצא מהפרוסס שלי, אני הולך למקום אחר, אני יוצא לנטוורק. הדברים האלה יכולים להיכשל וצריך לשים לב לכל אחת מהנקודות האלה, איך אנחנו יכולים לטפל בהם. אז בואו נראה כמה דוגמאות. דוגמה ראשונה שהיא יחסית קלה,
הלך לי הדאטה סנטר, לא מצליח להיכנס, משהו התחרבש בכניסות לדאטה סנטר, בגרמלינס הזה, אכל אותו, נטוורקינג, דידוס, whatever. דבר שנורא פשוט להתמודד איתו, משנים DNS entry, הולכים לדאטה סנטר שני, אם אתם רוצים יותר מדאטה סנטר אחד. זה נורא פשוט. אבל מה קורה אם יש לי בעיה בתוך הדאטה סנטר? מגיע איזשהו גרמלינס, ופה יש לי כל מיני חצים, השרתים שלי לא זמינים, בעיות נטוורקינג, אני לא מצליח להגיע לפאבליק. אז מה שאנחנו עושים, ושזה הראיתי לכם את השכבת נטוורקינג, יש לנו קוד קסטום שרץ בתוך ה-load balancers, אם הגיעה בקשה וה-load balancer מזהה שהוא לא מצליח לקבל תשובה מתוך הפאבליקים, הוא בעצמו הולך, פונה לדאטה סנטר השני, מנסה לקבל את התשובה משם. אבל גם אם זה לא הצליח, אתם זוכרים את הארכייב? אז יש לנו מעשה cached version של ה-view האחרון שהיה על האתר, והוא מנסה ללכת לעשות, לקבל את זה, למעשה cached version של אותו אתר. וככה אנחנו יכולים להגיע לרמת availability מאוד גבוהה. ברגע שעושה את זה, כנראה שנצליח להגיש את האתר, אולי טיפה יותר לאט. הדבר השני שאנחנו עושים, עוד דוגמה, זה הבעיה לא תמיד אצלנו, הבעיה לפעמים בבראוזר. הבראוזר בא, מקבל את ה-HTML, ה-JavaScript הולך, מנסה לקבל את ה-JSONים שמרכיבים את האתר, אבל משום מה לא מצליח כי יש בעיות ב-CDN והוא לא הצליח לעשות את זה. אז אנחנו מנסים לעקוף את ה-CDN, אנחנו נותנים לו עוד הוסט אחד, מנסים לעקוף את ה-CDN. אם זה נכשל, והבעיה אצלנו במדיה, אז יש לנו עוד נקודה אחת שאנחנו יכולים לעשות אותה, זה למעשה לעשות fallback בחזרה לאדיטור. כי האתר האחרון שנשמר, יש לנו עדיין את הרוויז'ן האחרון, הוא אף פעם לא נחק, הרוויז'ן האחרון תמיד נשאר בדאטאבייס, אנחנו יכולים לעשות fallback בחזרה לתוך האדיטור, ולנסות עדיין להגיש את האתר. אז לסיכום, אנחנו מסתכלים תמיד על איזה קונצרנים יש לנו ועל ה-SLA, ומנסים לפרק את המערכות בהתאם ל-SLA ולקונצרנים שיש. בונים redundancy, רק על הקריטיקל פאס, אתם רואים, זה הרבה עבודה לעשות את כל הפולבקים הזה, זה הרבה עבודה, אי אפשר לעשות את זה להכל. תחשבו מה החלק הכי חשוב במערכת שעליו צריך לשמור. אנחנו עושים הרבה דינורמליזציה של דאטה לפרפורמנס, כל הקריאות לדאטאבייס הם by primary key. אין ג'וינים, נותנים לדאטאבייס לעבוד מאוד מאוד מהר, מאוד מאוד יעיל, אנחנו עושים קריאות לדאטאבייס ל-MySQL, בפחות ממילי שנייה אנחנו מקבלים תשובה. יוצאים החוצה מהפרוסס כמה שפחות למקומות שחשוב פרפורמנס, דיברו על מיקרו סרוויס או מידי סרוויס או מיני סרוויס, זה בדיוק המקומות שאתם צריכים לחשוב מה חשוב לכם, אתם לא יכולים לשלם על עוד הופ החוצה בנטוורק, כנראה שאולי שווה להכניס את זה לאותו סרוויס, וכמובן אנחנו משתמשים, מנצלים את ה-CPU שיש למערכות קצה בשביל לעזור לנו לנהל כמה שפחות שרתים. וזה עוזר לנו לישון טוב בלילה, למרות שגם יש גרמלינס באינטרנט. זהו, ופה סיימתי לפני שמגרשים אותי מהבמה. תודה רבה. אתם יכולים לראות את המצגת משם, מהלינק הזה, ולתפוס אותי אחר כך לשאלות. תודה.